גם הלילה, גם מחר, הרגשנו את זה גם היום במהלך היום, נכון, היה מאוד חם, אבל זה לא שהשמש כפחה מעלינו, זה מה שצפוי לנו הלילה, 26 עד 25 מעלות בערים, זו הטמפרטורה הנמוכה ביותר ביממה הקרובה, לאורך מישור חוף, 22 עד 26, בצפון הנגב 27 מעלות, כך גם באילת, מחר כבר ירידה של ממש במעלות החום, זה לא אומר שמחר יהיה קריר, גם מחר יום מאוד חם, אבל פחות חם ממה שהיה לנו היום, בערים אנחנו מדברים על 29 מעלות במקום 35, שהיה לנו היום לאורך מישור חוף 30 עד 25 לעומת 33, 36 מעלות בצפון הנגב רק 31 אילת 36 מעלות והנה התשקיף המעודד שלנו לימים הקרובים, מחר כבר ירידה בטמפרטורות רביעי, חמישי כבר כמעט מתקרבים לממוצע לעונה, ימשיך להיות מעונן חלקית עם הרבה מאוד עננים גבוהים בשמיים, שישי שבת מתייצב והימים הקרובים מעבר לזה דוריה מעבר למה שהיה לנו היום נראים כאלה קיציים נעימים, לא משהו דרמטי מדי. מעולה, תודה רבה. תודה.